אוקיי, סיור בהובר דם. למעלה רואים את האגם, לייק מיד. משמאל אחת העמדות שמשמשות למשהו. עכשיו יורדים לאורך הסכר הכי גבוה כנראה בהמיספירה המערבית. למטה רואים את המים שמשתחררים מתחת לדורבינות, זה כבר בתוך נהר הקולורדו. צד אחד שלו אריזונה, צד שני נבדה, אם אני לא טועה. זה כל הקולורדו, פה פחות או יותר נגמר הגשר, סליחה, הסכר. זהו, מלא דברים מגניבים יש פה.